זה התחיל, ששתי הקבוצות יודעות שהן חייבות ניצחון, תראה את הביצוע של אבי מרציאנו. איזה בעיטה, זה לא ראיתי. הוא מכניס לרגל. זה ה-1-0 של כרמל. האמת שמאיר כהן... קיבלת גול, מה? הוא לא יכול לעשות כלום. אני אומר, בשנייה הראשונה לקבל בעיטה כזאת. וזו התגובה הנהדרת של משה בן לולו. כן. אבל כאן תל אביב נעצרה. זה כבר שחקן, אתה יודע, של הליגות, שיודע את הגולים. חבר'ה, מה שאני רואה, גם אני רואה שינה כל הזמן בתמונה. כן, שינה, בדש. בדש, בדש עושה שם שני שערים, יוצאים מן הכלל. ואז מגיע השער המקנח להיום. איזה קלאסה, הקבצה. איזה טכניקה, איזה נגיחה. איזה שער של הקבוצתי. בדש, איזה תותחים, איזה תותחים. צחי עושה את זה בגדול. מחר בשמחון, קובי כהן ועדה מאייר כבשו להפועל עירוני בתח תקווה. איזה ביצוע נהדר. איזה שער, איזה ריקוד של אברטון, מי זה היה? דייגו מרדונה. דייגו. ואז בא צחי אילוז עם הראשון שלו. איזו יכולת אישית נהדרת. ימין, שמאל, ימין, שמאל. אין ספק שצחי בנוי, בנוי למשחקים. שער נהדר שלו, בהמשך הגיע עם בישול אדיר של דייגו מרדונה לאילוז, נומרו דואה לצחי אילוז בדרך החגיגה הגדולה. פסדובלה. והם רגדו פסדובלה, אבל נרדמו בהמשך, כן. כי כפר סבא חזרה. זה השער של אדם מאייר. עכשיו הם רוקדים על המגרש, אתם לא רואים את זה. פתח תקווה עם 9 נקודות, נצמדת לפלפל הכפר קאסם. קופי פור יו כפר סבא, עוד יהיה לה איזשהו צ'אנס קטן בשבוע הבא, תלוי גם בתוצאה של בני יהודה היום. והגול הזה של אברטון עם רגל שמאל, על הרצפה. זה התחיל הקאמבק. גליק ניסה פעם אחת. שער יפהפה. של קובי כהן. ועוד עבודת הכנה טובה, גליק. מסדר את הביתה הזו לשער פנטסטי של נמרוד מחני. צמד של אנדרג'יניו, ומצד שני ראינו את חדרה היום מתקשה, בני יהודה עם ניצחון מתוק, עם ניצחון חשוב, והיא מסדרת לעצמה בסופו של דבר ניצחון שמבטיח למקום ברבע הגמר במשחקי ההצלבה. אני לא רואה סיכוי שהיא תפספס את ההזדמנות הזו. איזה חיבוקים יש בשטח של בני יהודה. זה התחיל עם משחק דווקא צמוד, כשמכבי חיפה מתייצבת המפגש הזה עם ראש העין, מתייצבת למפגש ראש בראש, פותחת עם שער גדול של הברזילאי שחוזר לליגה, דיאגיניו, ואז גם הגיעה התגובה הנהדרת של הקפטן ויטלי גנון. גנון סיים עם צמד, אבל עוד לפני כן אבי מלכה בביצוע הפנטסטי הזה, קובע שער מצמק וקובע שהמשחק הזה הולך לשליש ראשון מאוד מאוד מעניין. אבי מלכה סידר, ניסן רביבו בהמשך חפיץ פנדל, אבל דאג לתקן עם הגול המדויק הזה, 2-2. אז ויטלי גנון התעורר וכבש את השני שלו, ראש העין טסה קדימה, עשתה את העבודה פעם נוספת, קיבלה עוד שער אחד מדיאגיניו, ואת שני השערים הבאים כבש צ'יקי הספרדי בדרך ל-6-2 אדיר של ראש העין על מכבי חיפה. ראש העין תהיה ברבע הגמר. אז זה נפתח עם רצון אחד של כפר קאסם לקבוע שיא חדש בליגת בנק יהב ולעשות 12 ניצחונות רצופים. אופיר חלואני כבש את הראשון לחולון ונתן צ'אנס גדול לקבוצה הזו. מוחמד נור סרסור דייק עם הביתה הזו, ומאותו רגע כפר קאסם שלטה כאן בכל מה שקרה על משטח החול. עמר יתים עם אחד משני השערים הראשונים שלו, נור סרסור עם עוד עבודת תחנה מצוינת, שבכפר קאסם חוגגים שער נוסף של הקבוצה בירוק. למרות השערים של שלום אדרי וחלואני, ראינו את עמר יתים כובש את השער הנוסף שלו לסיום. פלפלה כפר קאסם סוגרת עניין למרות השער הזה של אופיר חלואני. אז איך נפתח המשחק הזה? עם חגיגה גדולה של מכבי נתניה שרצה כאן עם גול נהדר של אלון לוי. הם ראינו, שתפו, הם שתפו. ראינו בהתחלה 6 שחקנים שונים של מכבי נתניה כובשים, כן. כולל רפי אמרם, ושוב מזל טוב לרפי אמרם על הולדת, כן. הבת. מזל טוב, ואנחנו מסחר. באים על הבת מצווה שלה.
סגור. פתיחה מסחררת של נתניה, הם דרסו את ביתר, אתה יודע, עד הדקות האחרונות. עד שש הדקות האחרונות. הם דרסו את ביתר, הם עשו מה שהם רוצים על המגרש, אנחנו רואים את השערים שלהם, את השמחה, הם לא נרדמים לרגע. בסיום, אתה יודע, היה קטע מסוים ש... לא יודע מה, הייתה נפילה לנתניה, וביתר ניצלה את זה, אבל ביתר הייתה שווה. זה השער שכבש אדיר דנין, היו לו שניים במשחק הזה, וגם שער עצמי של אדיר דנין. ביתר התחילה עם דור אלברמן, קיבלה גם שער משלומי קצר וירדן חתוקה, שער עצמי של אדיר דנין, ובסיום עם 11 שערים, מכבי נתניה. ארבעה ניצחונות בארבעה משחקים.